צלצלו למנהל המידע ואמרו שהחומר נשרף. וגם היה שיטפון. אך מנהל המידע מגיע לעבודה רגוע. כי יש לו גיבוי. אופס, ביידיש זאת תקלה, וזה קורה לכולם. ITTI מתמחה במגוון פתרונות חכמים לגיבוי, ניהול ויחזור מידע באמצעות טכנולוגיות Electronic Imaging. סריקה, צילום ומזעור של מסמכים בגדלים שונים הניתנים לשמירה כתמונות בארכיון הממוחשב ויישומי אונליין ואופליין בהתאם לצרכי הלקוח.